שלום, ברוכים הבאים למסכת הראשונה על חוקים של חזקות. נתחיל בכמה תרגילים. אם נשאל את עצמנו כמה זה 2, רגע, זה יצא נורא שמן, אבל טוב, נשאיר את זה ככה. 2 בשלישית, חמוד דווקא, כפול, אגב, נקודה היא סימן כפל, 2, כמה זה 2 בשלישית כפול 2 בחמישית. איך ניגש לזה? בכל זאת נעבור לדק יותר, לא? שוב, 2 בשלישית כפול 2 בחמישית. יש דרך אחת שכבר למדנו בסרטים הקודמים, נסיק מהר מאוד ש2 בשלישית זה 8, 2 בחמישית זה 32, ואז להכפיל אותם, 8 כפול 32 זה 240 עוד 16, כלומר 256. נכון? אפשר כך. כדאי במקרה הזה, כי פשוט להמיר את החזקות במספרים. אבל עם מספרים גדולים יותר, השיטה הזאת מסובכת. לכן נלמד בעזרת חוקים כיצד ניתן להכפיל חזקות מבלי שנצטרך לבצע פעולות חשבון כה רבות. תוכלו לפתור בעיות עם מספרים גדולים מאוד שקשה כך לחשב. ניקח לדוגמה את 2 בשלישית כפול 2 בחמישית. 2 בשלישית זה 2 כפול 2 כפול 2, נכון? ואנחנו מכפילים את זה ב-2 בחמישית, שזה 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2. אוף. אז מה יש לנו כאן? יש לנו 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2. קיצור, 8 פעמים, נכון? הכפלנו את 2 8 פעמים. 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כלומר, זה כמו 2 בשמינית. מרתק. 3 ועוד 5 שווה ל-8. זה הגיוני, כי 2 בחזקת 3 זה 2 כפול עצמו 3 פעמים. ו-2 בחזקת 5 זה 2 כפול עצמו 5 פעמים. 2 מכפיל את עצמו 8 פעמים, ברור? בתקווה לא איבדתם סבלנות. אז יאללה, עוד תרגיל. בקול של רובוט. כמה זה 7 בריבוע כפול 7 ברביעית? זה 4, כן. זה שווה ל-7 כפול 7. 7 בריבוע כפול, ועכשיו 7 ברביעית. 7 כפול 7 כפול 7 כפול 7. הפעם אנו כופלים את 7 בעצמו 6 פעמים, וזה אותו דבר כמו 7 בשישית. כלומר, בעיקרון, כאשר אנחנו מכפילים חזקות עם בסיס זהה, 7 ו-7, פשוט נחבר את המעריכים, 2 ו-4. לדוגמה, 7 בחזקת 100 כפול 7 בחזקת 50. זוהי דוגמה שתהיה ממש קשה לפתור ללא מחשבון. אין לי מושג ואני לא הולך לכתוב את כל השבע האלה. אפילו רק לדעת כמה 7 בחזקת 50 זה קשה. אין לי מושג. אבל כן נוכל להגיד שזה שווה ל-7 בחזקת 100 ועוד 50, שזה יוצא 7 בחזקת 150. אז הרע קטנה. שימו לב שבבעיות צריך להכפיל אותם. כי אם לנו 7 בחזקת 100 ועוד כן? 7 בחזקת 50, אין לנו מה לעשות כאן. לא נוכל לפשט את המשפט הזה. ובכן, בואו ננקה. אם עלינו לפתור 2 בשמינית כפול 2 בחזקת 20, אנו יודעים שאפשר לחבר את המעריכים. התוצאה תהיה 2 בחזקת 28. מה עם 2 בשמינית ועוד 2 בשמינית? זאת שאלה מכשילה קצת. אם אנחנו מחברים חזקות, אז לא ממש נוכל לפשט. מה נעשה? אבל יש טריק קטן. כאשר יש 2 בשמינית, זה בעצם 2 בשמינית פעם אחת, זה פעמיים. לכן זה כמו 2 כפול 2 בשמינית, נכון? 2 כפול 2 בשמינית, כמו 2 בשמינית ועוד עצמו. 2 כפול 2 בשמינית, זה כמו 2 בחזקת 1 כפול 2 בחזקת 8. לכן כאן תקף כבר החוק שלמדנו קודם על הכפלת חזקות, לכן התשובה היא 2 בחזקת 9.
זה די מפתיע, לא? זה עובד גם עם חזקות שליליות. למשל, 5 בחזקת מינוס 100 כפול 3 בחזקת 100. סליחה, כפול 5. זה חייב להיות זה. הראש בעננים, 5 בחזקת מינוס 100 כפול 5 בחזקת 102. זה יהיה שווה ל-5 בריבוע, נכון? פשוט חישבנו 100, מינוס 100 ועוד 102, וזה 2. מוח מסתובב לי, סליחה, אוי אוי אוי. זה שווה ל-25. אז זה החוק הראשון של החזקות. חוק חדש, על אותו עיקרון. דם דגדם, כמה זה? 2 בתשיעית חלקי 2 בעשירית. וואו, זה נראה מבלבל קצת. אבל נשתמש באותו חוק. ניתן לכתוב אותו גם כיצד... אנחנו יודעים שניתן לנסח זאת גם כ-2 בתשיעית כפול 1 חלקי 2 בחזקת 10, נכון? 1 חלקי 2 בחזקת 10 ניתן לשכתב כ-2 בתשיעית כפול 2 בחזקת מינוס 10, זוכרים? כל מה שעשינו זה לקחת 1 חלקי 2 בחזקת 10 והפכנו אותו לחזקה שלילית. למדנו את זה כבר בסרטון רמה 2 של חזקות. עכשיו פשוט נחבר את המעריכים. 9 ועוד מינוס 10, כלומר התוצאה 2 בחזקת מינוס 1. אז ניתן להגיד שזה חצי, נכון? אז ראינו משהו מעניין עכשיו. אם יש לנו חזקה במכנה של השבר, נוכל לשכתב אותה כחזקה עם מעריך שלילי. הגענו לכן לחוק השני של חזקות. אם פשוט נכתוב את זה כ-2 בחזקת 9 פחות 10 השווה ל-2 בחזקת מינוס 1. נעשה עוד תרגיל דומה. 10 בחזקת 200 חלקי 10 בחזקת 50. זה שווה ל-10 בחזקת 200 פחות 50, וזה שווה כמובן ל-10 בחזקת 150. כאן למשל 7 בחזקת 40 חלקי 7 בחזקת מינוס 5. זה יהיה שווה ל-7 בחזקת 40 פחות מינוס 5. וזה שווה בחזקת 45, מינוס ומינוס ופלוס, נכון? תחשבו בעצמכם על העניין. בטח הבנתם שניתן לשכתב את המשוואה כ-7 בחזקת 40 כפול 7 בחזקת 5, נכון? שוב, על ידי היפוך המספר חילצנו את המכנה ורשמנו אותו כמספר שלם. התשובה היא 7 בחזקת 45. ובכן, אחרי שני שלמדנו על חזקות אינו כל שונה מהראשון. אם החזקה נמצאת במכנה ויש לה מספר זהה בבסיס ואנו מחלקים, אז פשוט מחסירים את המעריך מהמונה. אם שני נמצאים במונה, כמו כאן, 7 בחזקת 40 כפול 7 בחמישית, למעשה אין כאן 7, אך אם נכפיל אחד בשני, ויש להם את אותו מספר בסיס, 7, אז פשוט מוסיפים את המעריכים. לסיום, נעשה גרסה אחרת של כל העניין. זה מעין שאלה מכשילה שוב. כמה זה 2 בחזקת 9 כפול 4 בחזקת 100. היי, יש פה בסיס שונה, 2, 4. בעצם אולי לא, נחכה עד שנלמד חוק נוסף. אבל הנה רמז קטן בינתיים. זה כמו 2 בתשיעית כפול 2 בריבוע בחזקת 100. החוק שנלמד עכשיו הוא שכאשר יש לנו חזקה, והיא מולדת בחזקה פה מחוץ לסוגריים, פשוט מכפילים את המעריכים. לכן נרשום 2 בחזקת 9 כפול 2 בחזקת 200. אתה, לפי החוק הראשון שלמדנו, התשובה היא 2 בחזקת 209. בווידאו הבא ניכנס לזה יותר לעומק. עכשיו כדאי קצת לנוח, ולאחר מכן תצפו בווידאו הבא, תהיו מוכנים לתרגל. כרגע ליהנות ותאכלו איזה משהו.